שלום לכולכם. לצערי לא אוכל להשתתף היום ביום הסיכום. בשבילנו פרויקט צמרות הוא אחד הפרויקטים החשובים ביותר. אין לי ספק שמנהלי בתי הספר הם אלה שיכולים לחולל את השינוי מהותי ביותר במערכת החינוך. אני מקווה ששנה הזאת רכשתם ניסיון נוסף שבאמת יכול לעזור לכם בעתיד להוסיף, לשנות דברים בתוך בית הספר. אנחנו מקווים שתמשיכו להיפגש איתנו גם בהמשך. אני מבטיח לכם שבהזדמנות הקרובה אני אבוא שוב לברך אתכם. שיהיה לכם יום מוצלח והרבה הצלחה בעתיד.